צ'או, אני נדיה, האיטלקייה הטבעונית, והיום אנחנו הולכים להכין עוד מתכון איטלקי מסורתי קלאסי, כמובן בגרסה טבעונית טעימה ומושחתת. למה הגעתי בכלל לבשל איטלקי טבעוני? זה כי עליתי ארצה לפני 12 שנים וגיליתי שאין אוכל איטלקי טבעוני פה במדינה, ולכן החלטתי שאם אין, אז אני אעשה אותו. ומפה לשם, בחמש שנים האחרונות, כבר ערכתי מאות ארוחות טבעוניות אצלי בבית במסגרת Eat With. ערכתי אלפי אנשים, וכולם תמיד שואלים אותי איך אני מכינה את המתכונים שלי ואיך יכול להיות שזה בכלל טבעוני. אז הנה, אני הולכת לגלות לכם כמה סודות מהמטבח שלי. בואו נתחיל לבשל. היום אנחנו מכינים הרוטולטו די פוקאצ'ה, ריפיינו די רוסביף ופורמאג'י. מה זה אומר בכלל? הרוטולטו זה רולדה, רולדה של פוקאצ'ה על בסיס חלב צמחי, ממולא ברוסביף, כמובן מן הצומח, וגבינות גם הן על בסיס מרכיבים מן הצומח. בקיצור, מנה שהיא מדמה אוכל מאוד מאוד לא טבעוני, אבל דווקא בגרסה שהיא כולה מן הצומח וללא סבל. אז מה המרכיבים של המתכון שלנו? יש לנו פה רוזמרין, עגבניה, שום, מלח גס, כמובן קמח בשביל הפוקאצ'ה. יש לנו פה מעדן על בסיס קשיו שמדמה מוצרלה. יש לנו עוד מעדן קשיו מדהים, גם בטעם וטקסטורה של גבינה, דווקא צרפתית בשם סמור. יש לנו משקי אורז אורגני עם שקדים ומשקי אורז אורגני בלי שקדים, אנחנו נשתמש בשניהם. אז בואו נתחיל עם הפוקאצ'ה, זה בצק שהוא מבוסס על חלב צמחי. בקערת המיקסר שלנו אנחנו מכניסים 180 גרם של משקי אורז אורגני. כמובן שמדובר במשקי אורז ללא תוספת סוכר, אנחנו לא רוצים משהו מתוק בשביל הפוקאצ'ה. אנחנו נוסיף 300 גרם קמח לבן, 5 גרם של שמרים יבשים, 8 גרם של מלח. לוקחים את הקערה, מעבירים אותה למיקסר, ומוסיפים איזה 3 כפות שמן זית תוך כדי הלישה. אנחנו צריכים עכשיו להכניס את הבצק להתפחה של שעה, אז נכסה את הקערה, נכניס את זה לתנור, בדרך כלל רק עם הנורה דלוקה, כדי שזה יהיה קצת חמים וזה יעזור להדפחה. אז ככה הבצק שלנו נראה אחרי הדפחה של שעה. נוריד את הבצק כדי ללוש אותו עוד פעם. בשביל המילוי שלנו אנחנו פורסים את העגבניה לפרוסות יחסית דקות, ואנחנו מכסים את הבצק עם העגבניות. אנחנו משאירים את החלק הזה ריק כדי שיהיה לנו נוח אחר כך לסגור את הבצק. עכשיו לחלק השני של המילוי, הרוסביף עצמו. אנחנו נשתמש ברוסביף שעשוי מסייטן, סייטן זה חלבון חיטה שעבר איזשהו תהליך ייחודי, ואנחנו מכסים את העגבניות. יש קצת מרינדה שנשארת על הפרוסות האלה, תשאירו אותה, המרינדה הזאת מאוד טעימה. אז שלב שני, אנחנו מוסיפים את הגבינות. יש לנו פה מעדן על בסיס קשיו שבאמת מדמה את המוצרלה גם בטקסטורה שלו וגם בטעם שלו וגם באיך שזה נמס בתנור. אז תחליף מאוד מתאים לרולדה שלנו. ניקח את הכדורים ונפרוס אותם לפרוסות דקות. נתחיל למלא בעצם את החורים שיש לנו בין הפרוסות של הרוסביף. ואנחנו ניקח את המעדן השני שמזכיר את הגבינה סמור. מה שאתם רואים, השחור זה פחם צמחי, ככה בעצם עושים את הגבינה המקורית. הטעם של המעדן השני הוא קצת יותר חמצמץ מאשר הטעם של התחליף למוצרלה. אז שתי הגבינות הטבעוניות האלה מאזנות אחת את השנייה, והן עושות את המילוי המושלם יחד עם הרוסביף הטבעוני שלנו. זהו, אנחנו מגלגלים את הרולדה שלנו, סוגרים אותה בכל הצדדים. הרולדה היפה הזאת עכשיו הולכת להתפחה שנייה, עוד שעה של סבלנות לפני שאנחנו ממשיכים.
אוקיי, זאת הרולדה שלנו אחרי התפחה, קצת שמן זית מעל. אני אוהבת לעבוד עם הידיים. קצת מלח גס. קצת רוזמרין על הרולדה. זהו, לתנור, רבע שעה של אפייה, 250 מעלות, ואחר כך נוציא את זה. אז עכשיו אנחנו מכינים את האיולי, איזשהו קרם כזה כיפי שאפשר יהיה לטבול את הרולדה שלנו בתוכו. קודם כל, חצי כוס משקה אורז שקדים. ובדיוק כמות כפולה של שמן חמניות. אנחנו מוסיפים בערך חצי כפית של חרדל, בדיוק כמו במיונז רגיל. בלנדר מוט, כמה שניות. אנחנו מכניסים את השום. ואנחנו מכניסים את זה למקרר כדי שזה יתייצב. עברה רבע שעה, הרולדה שלנו מוכנה, בואו נוציא אותה מהתנור. קצת איולי. ולא נשאר לי אלא לאחל לכם בואן אפטיטו. ערוץ האוכל.